שלום, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני שולמית. ואני עדי. אנחנו קומונריות בתנועת אריאל, ורצינו לקחת אתכם היום לסיור מיוחד. אז דמיינו שיש הגרלה בין מיליוני אנשים, ויש רק זוכה אחד. הפרס הוא טיול בארמון המלך. לסייר בגנים המלכותיים. ואפילו להיכנס לחדרו הפרטי של המלך. בפגישה אישית איתו, ואתם יכולים לבקש בה כל דבר שרק תרצו. איך הייתם מגיבים אם מתוך מיליוני משתתפים דווקא אתם הייתם זוכים? בטח הייתם שמחים ממש ומתרגשים לקראת הפגישה עם המלך. אז אנחנו שמחות לבשר לכם שזכיתם, ולמרות המצב ושאי אפשר לצאת ולטייל, אנחנו מזמינות אתכם לסיור איתנו, בעירו של המלך, בחצר שלו. וכן, ניכנס גם למקום השמור ביותר, חדרו של המלך. אז שימו מסכות ובואו נצא לדרך. הסיור שלנו מתחיל בסיפור על אדם שהיה מוכן להקריב את הדבר היקר לו מכל, רק כי המלך ביקש. אתם הייתם מסכימים? לא בטוח. אבל אברהם אבינו הסכים, וכשהקדוש ברוך הוא, המלך של העולם, ביקש ממנו לעקוד את בנו היחיד, למרות הכל הקושי והכאב, הוא היה מוכן לעשות בשמחה את רצון המלך. הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם ללכת עם יצחק למקום מאוד מיוחד. אתם מנחשים לאן? למקום שבו בעתיד הוא בחר לבנות את ביתו ולהיות לו מרכז העולם. אנחנו קופצים 800 שנה קדימה, באותו המקום. בעקבות מגפה שפורצת בעם ישראל, דוד מלך ישראל מחליט לקנות את גורן הרבנה היבוסי, שברבות השנים יקרא הר הבית, במטרה לבנות שם בית להשם. אבל רק בימי שלמה המלך, בנו של דוד המלך, מתחילה הבנייה שאורכת כשבע שנים. ולמלך יש סוף סוף בית. ארמון גדול ומפואר, בנוי מעצים חזקים ומצופי זהב. הכהנים מקריבים קורבנות, הלווים מנגנים מנגינות מופלאות, וכל עם ישראל עולים בחגים לחגוג בשמחה רבה את הרגלים. כל זה נמשך 410 שנים. עד שהבבלים מגיעים ומחריבים את בית המקדש ומוציאים את עם ישראל לגלות. ולמרות שהגלות ארכה רק 70 שנה, עם ישראל לא מפסיק להתגעגע ולחלום לשוב לארץ ישראל ולבנות את ירושלים. עד שקם מלך פרס, כורש, שנותן אישור לבנות את בית המקדש בירושלים. אבל רק מעט יהודים עולים, וכל העשירים נשארים בגלות. בית המקדש השני הרבה פחות מפואר מהראשון, כי היהודים שחזרו לארץ ובנו אותו היו פשוטים ועניים ולא עליהם מספיק כסף לפאר אותו. אחרי 300 שנה, אורדוס מלך יהודה משפץ את הר הבית, מרחיב את ההר ובונה חומות גדולות וחזקות שיקיפו את בית המקדש. הכותל המערבי שאנחנו מכירים כיום הוא קיר תמך שהוא חלק מהחומות שהיה מסביב להר. קיר תמך שמטרתו לחזק את ההר ולמנוע מהאפר לרדת ולהידרדר. לאחר 87 שנים בית המקדש נחרב. הרגשה של פרידה מהמלך. העם נפרד מהבית של המלך שלו לזמן לא ידוע. ולמרות המצב, עם ישראל יוצא לגלות של כמעט 2,000 שנה עד ממש ממש לימינו. לאורך רוב שנות הגלות, הגויים מתנכלים לעם ישראל. פרעות, גירושים, שואה. ומה ששומר עליהם זה הרצון והתקווה לשוב לירושלים ולבנות אותה. עם ישראל לא מפסיק להתפלל ולחזור לירושלים. והוא מזכיר אותה לאורך כל השנה היהודית. בתפילה, בברכת המזון. ואפילו בחתונה, ששוברים את הכוס מתחת לחופה. רבי יהודה הלוי, שחי לפני קצת יותר מאלף שנים, כתב וחיבר שירים רבים על ירושלים. יפה נוף מסוס תבל, קריאה למלך רב, לך נחשפה נפשי מפעתי מערב. בשירו יפה נוף הוא מתאר את הקרבה העמוקה בלב, ובצער את הריחוק הפיזי ממנו. לאורך כל השנים יהודים כוספים ומתגעגעים לירושלים. לפני כ-150 שנה החלו ליהודים לעלות לירושלים ולחזק אותה. השנה היא 1948. דוד בן גוריון מכריז על הקמת המדינה. מלחמת השחרור פורצת וחלקים גדולים מארץ ישראל נכבשים ומוחזרים לשליטה יהודית. אבל הלב, המרכז של העם היהודי, נשאר בידי הירדנים. רק לאחר 19 שנה במלחמת ששת הימים, מצליחים הצנחנים לפרוץ להר הבית, לכבוש אותו ואת הכותל המערבי. החיילים מרגישים ויודעים שזהו רגע היסטורי, רגע שחיכו וקיוו לו כל כך הרבה שנים לאורך כל הדורות. הרב גורן תוקע בשופר וחלק מהחיילים בורחים מהתרגשות. אבל למרות שהר הבית הוא המקום המקודש ביותר לעם היהודי, וזה מקום המקדש עצמו, הר הבית נמסר בחזרה לווקף המוסלמי, והחיילים יורדים בהתרגשות להתפלל בכותל. כל יום אלפי אנשים מגיעים להתפלל לכותל, לדבר עם המלך ולהיות הכי קרובים אליו.
אנחנו זוכים להיות חלק מתקופה מאוד מרגשת. ירושלים שלנו. אנחנו יכולים ללכת ולבקר באתריה בכל רגע שנחפוץ. מה שהסבים והסבתות שלנו חלמו לנו הוא מובן מאליו. נשמע מדהים, נכון? אבל דמיינו שבאמת זכיתם בהגרלה והזמינו אתכם לסיור בארמון. וכשאתם מגיעים, אתם רואים שיש רק חצר. גנים מלכותיים, מפוארים וגדולים, אבל במרכזם שטח ריק, גדול, חסר. איך הייתם מרגישים? משהו חסר לכם, נכון? כי אומנם הגנים יפים ומפוארים, אבל הארמון, העיקר, חסר. ירושלים שלנו כל כך יפה, יש לה היסטוריה מפוארת, היא מושכת אל התיירים מכל העולם ונמצאת בלב של כולנו. אבל הלב, העיקר, הוא עדיין לא... בית המקדש עדיין חסר, הוא עדיין לא נבנה. צריך להתפלל עוד ולרצות ולקוות לו כדי שנוכל כולנו לזכות בהגרלה ולהיות... לבקר בגנים המלכותיים ולהיות ממש להיפגש עם המלך במקום שהכי קרוב אליו, בבית שלו ממש. אז מה כל כך מיוחד בירושלים? מה מושך אליה כל כך הרבה אנשים מכל מיני סגנונות? אולי זו האחדות המיוחדת שיש בה? מסופר שלפני הרבה שנים, עוד לפני שבית המקדש היה קיים, חיו בהר הבית שני אחים, שהיה ביניהם אהבה עצומה. לאחר מות אביהם, הם ירשו חלקת שדה, והתחלקו בה שווה בשווה. האח הבכור לא היה נשוי ולא היה לו ילדים, ואילו אחיו הצעיר עבד מבוקר עד ערב קשה מאוד כדי לפרנס את משפחתו הגדולה. לילה אחד שכב האח הבכור במיטתו וחשב שזה לא הוגן שהוא ואחיו התחלקו שווה בשווה באותה כמות תבואה, כי הוא חי לבד ולאחיו יש משפחה גדולה והרבה ילדים. קם מיד ממיטתו וירד לשדה. הוא התחיל להעביר ערימות תבואה מהערימה שלו לערימה של אחיו. ורק לאחר שעשה זאת, חזר למיטתו וישן שינה עמוקה. באותו לילה, גם האח הצעיר התעורר ממחשבות שהוא יש לו ילדים שיוכלו לעזור לו לעת זקנתו ולתמוך בו ולפרנס אותו. ואילו לאחיו הבכור אין ילדים, ומי יעזור לו בימי זקנתו? קם ממיטתו והלך לשדה. העביר תבואה מהערימה שלו לערימה של אחיו כדי שיוכל לחסוך לימי זקנתו. וחזר למיטתו וישן שינה עמוקה. בבוקר התעוררו שני אחים, ירדו לשדה, והופתעו לגלות שלא היה כל שינוי בערימה, בין הערימות, וכמות התבואה נשארה אותו דבר. באותו לילה, שוב התעוררו שני אחים ממחשבות, ושוב ירדו לשדה, וכל אחד לקח מהערימה שלו תבואה, והתחיל לצעוד לכיוון הערימה של אחיו. באמצע הדרך נפגשו שני אחים, והבינו כל מה שקרה. נפלו זה על זה בחיבוק גדול ואוהב, ושניהם בחו מהתרגשות. האהבה העצומה בין האחים עוררה רעש גדול בשמיים, והיא מסמלת את האחווה והאהבה המיוחדת שיש בין אנשים בירושלים. אז אולי זה האחדות והאהבה המיוחדת, ואולי הגעגוע שעובר במשך דורות אנשים שכל כך רצו להגיע לירושלים למרות שאף פעם לא היו שם. יהדות אתיופיה היא דוגמה לגעגוע עמוק בין ירושלים. לדוגמה, בכל פעם שחסידות היו מגיעות ועפות מכיוון ירושלים מעל הכפר, הם היו קוראים חסידה חסידה, שימה לה שימה לה, בשרי בשלום העיר, בשרי בשלום ירושלים. ובנוסף, הם חוגגים את חג הסיג, יום צום לאחר יום כיפורים, יום 50 יום. הוא מבטא את הגעגוע העמוק ותפילה לחזור לירושלים ולארץ ישראל. בחג זה יהודי אתיופיה מחדשים ומזכירים את הברית שנחתה מעמד הר סיני בינם לבין השם. יהודי אתיופיה האמינו שקיום הברית ישמור על קהילה והוביל להגשמת חלומם לשוב לארץ ישראל ולירושלים. יהודי אתיופיה הם צאצאים של שבט דן שגלו בגלות עשרת השבטים. עוד לפני חורבן בית ראשון, הם שמעו סיפורים מהקייסים והסבים שלהם על בית המקדש המפואר ששלמה בנה, ולא שמעו על החורבן. ולכן כשהם הגיעו לארץ ישראל, הם בכו כל כך והצטערו שבית המקדש לא קיים כבר אלפי שנים. ולמרות שהם היו בגלות כל כך הרבה שנים, הם שמרו על הגעגוע הזה העמוק והתגעגעו כל כך כל כך. אז אולי זה האחדות, ואולי זה הגעגוע, ואולי זו התקווה. התקווה בת שנות האלפיים, שניסית בליבו של כל יהודי במשך כל הדורות. מהחורבן הבית ועד ימינו. והגעגוע והחוסר הם אלה שבסופו של דבר יבנו את בית המקדש השלישי. אז בואו נצא שוב לסיור. הפעם סיור בעתיד. תעצמו עיניים, נדמיינו שהארמון יבנה אחרי 2,000 שנה של פרידה. מבנה ענק, מצופה בזהב, בוהק, שמאיר למרחקים. ויפה כל כך, והוא שייך לכל אחד ואחד.
כל אחד מרגיש חיבור למקום הזה. כולם קשורים ומחוברים למקום אחד, שהוא מרכז האנושות ומרכז העולם. והמלך נוכח שם, בין כל האנשים. סוף סוף יש לו בית לשכון בו. והוא מחכה לשמוע את הבנים שלו. הוא מחכה שהם יבואו אליו ויתפללו. דמיינו את החגים, את הרגלים. כל עם ישראל עולים ביחד, ויש מקום לכולם. ואף אחד לא מתרגז או צופר בפקקים. וכולם מוכנים לארח בבית שלהם אנשים שהם אפילו לא מכירים. וכולם מתפעלים ביחד במקדש, וכולם כל כך כל כך שמחים. דמיינו יום חג שבו כל המנהיגים הכי גדולים רוקדים ושמחים על הנוכחות של המלך בקרבם. עובדי הארמון מדליקים לפידים ענקיים. התזמורת הכי גדולה בעולם מנגנת מנגינות מופלאות והריקודים, וואו, הריקודים. איפה עוד אפשר לראות מנהיג שעושה ג'אגלינג עם 8 לפידים ואף אחד מהלפידים לא נכבה ולא נוגע אחד בשני? כזו הייתה השמחה בחג הסוכות בירושלים, באירוע מיוחד שנקרא שמחת בית השואבה. השמחה שתיארנו הייתה רק חלק קטן מהשמחה העצומה שהייתה שם. בבוקר כולם היו הולכים למעיין שקרוב למקדש, ולוקחים מים בקד מיוחד, ומנסחים, מוזגים מים על המזבח, לסמן שזו תחילת עונת הגשמים, ולהתפלל שזו תהיה עונת גשמים ברוכה ומוצלחת. תנסו להיזכר בליל הסדר השנה. כל אחד היה לבד, כל משפחה הייתה עם עצמה. איך זה היה? היה קצת עצוב לא להיות עם סבא וסבתא, דודים, חברים. ליל סדר קטן ומצומצם. אבל תדמיינו את כל עם ישראל עולה ביחד לירושלים. כל משפחה מוצאת לפינה בעיר ומתמקמת, ואף אחד לא מתלונן על צפיפות. ויש לאורך כל ירושלים תנורים שכולם יכולים להשתמש בהם, והכל שייך לכולם. כל משפחה וכל אדם משתייך לחבורה גדולה שחוגגים ביחד את ליל הסדר. בערב חג הפסח היה ראש החבורה עולה למקדש ומקריב את קורבן הפסח. וכולם חוגגים ליל סדר ענק ביחד. דמיינו אתכם הולכים ברחובות ירושלים בזמן ליל הסדר, ומכל בית שומעים שירים וסיפורים על יציאת מצרים ועל הנפלאות של הקדוש ברוך הוא. מרגישים כאילו כולם חוגגים ביחד. בזמן קרינת ההלל, כולם היו יוצאים מהבתים ורוקדים על הגגות, וכל הגגות היו רועדים מרוב שמחה וריקודים. נשמע הרבה יותר טוב מלחוג ביחד, לא? ולחשוב שכל היופי הזה והיחד הזה מחכה לנו ממש מעבר לפינה, אם רק נרצה מספיק ונתפלל. הגאולה, בניין ירושלים והמקדש תלויים בנו, בכמה שאנחנו רוצים וממשיכים את המסורת והגעגוע לירושלים. בציפייה לבניין בית ירושלים ובית המקדש בקרוב ממש. תודה שהייתם איתנו.